ב3 חודשים של תהליך הצלחנו להגיע לעוד 150 לקוחות, שזה המון, ואני בטוחה שזה לא הולך להיות פה כי הם ממשיכים ללוות, לתת יד. אני יודע נגר ואני מאמנת ספורט בדגש על שיקום של נזקי הריון ולידה. אני גם דולה, תומכת לידה, ואני בעצם מעבירה קורסים של הכנה ללידה. מעבירה קבוצות וקורסים כבר הרבה זמן, ובעצם היה לי המון פניות של נשים שהן לא מירושלים, לא מהאזור שבו אני עושה את הקבוצות, שפנו אליי, בואי למרכז, בואי לבאר שבע, בואי לדרום, בואי לזה, בואי, אנחנו רוצות לקבל את הידע שלך, והבנתי שאין לי איך לעשות את זה, ואני פשוט מפספסת המון לידים חמים, מפספסת המון לקוחות, בעצם כסף על הרצפה, לא מצליחה להרים אותו. פניתי לרפאל ועומר שליוו אותי בתהליך מדהים. האמת שהייתי מאוד סקפטית, אני לא אחת שמעבירה את האשראי ישר. אז היה לי המון דברים בראש, רציתי כל הזמן להשיק קורס דיגיטלי, וכאן בעצם בתהליך הכל היה מאוד תכלס. מאוד ממוקד, אם זה צ'יק צ'ק דפי נחיתה, דפי מחירה, כל התוכן של הקורס היה מאוד מסודר. פשוט הורידו את זה למעשה, וזה בעצם מה שהוביל אותי לתוצאה מדהימה. אז התהליך, דבר ראשון, שהיה לי המון דברים בראש, והם פשוט הורידו את זה מאוד פרקטי. ותוך חודשיים אני מוצאת את עצמי עם תוכן ברור, מסודר, עם סרטונים, עם דפי נחיתה, כל מה שצריך כבר היה מאורגן, ואני ברמה שאני לא יודעת לתפעל כמעט כלום במחשב, והכל היה מוסבר, ברור, זה הרגשה מדהימה. שזה לא מה שקורה היום, באמת, יש המון יועצים עסקיים, המון דיבורים באוויר, הרבה פחות תכלס בשטח, וכאן נראה לי זה בדיוק הפוך. מדברים איתך מאוד בכללי, אבל כשאת מגיעה לשעת המעשה, את אומרת, וואו, כמה קיבלתי, ואין מצב שהייתי עושה את זה לבד. האמת שהמליצו לי עליו, ואני הבן אדם הכי סקפטי בעולם, אבל בואו, פה זה סיפור אחר לגמרי, וישר היה לי אמון בבן אדם, הרגשתי שהוא מדבר מהלב, שהוא בן אדם אמיתי, והוא הוכיח לי תכלס בשטח, וגם כשהתקשרתי לאנשים לשאול אותם שהמליצו לי באמת לעשות את זה, אנשים שעברו את התהליך, ברמה שאמרו לי, תקשיבי, היום הייתי מוציא את האשראי, שוב משלם להם כפול, כדי שילוו אותי. הם מתחננים אלייך, הם כל הזמן דוחפים אותי, בלי סוף, באמת, אם הם לא היו דוחפים אותי, עד היום לא היה לי כלום. כי אני צריכה שמישהו יישב שם, והם עשו את זה 1,000,000%. אז התוצאות שלי עם עומר ורפאל זה באמת שב3 חודשים של תהליך הצלחנו להגיע לעוד 150 לקוחות, שזה המון, ואני בטוחה שזה לא הולך להיות פה כי הם ממשיכים ללוות, לתת יד וללמד אותי איך לעשות את זה כל חודש מחדש. מה שאני ממליצה לך או לך, אם אתה באמת רוצה להתחיל להתפוצץ ולהרוויח טוב ולהגיע לעוד קהלים, לעוד יעדים, גש לעומר ורפאל, באמת, אתה יכול להיות מה זה רגוע, יש פה אמינות, יש פה אנשים שידחפו אותך, יביאו אותך לתוצאות, ואני סופר ממליצה.